אני עושה מעבר חד, וכשמדברים על המשבר, יושבת איתנו כאן דורית בן סימון, שהיא 3 משברים מאוד גדולים, ראתה בחיי הפיננסים, גם כשהייתה מנהלת השקעות ראשית בבנק הפועלים ומנכ"ל בית ההשקעות גמולות, משבר ההייטק שהתרחש באותה תקופה. גם כמנהלת פיננסית ומנהלת סיכונים של כלל בין 2006-2011 בבנק דיסקונט, כל הנושא הזה של המשבר עם קריסת ליאמן בראדרס, נפילת הבנקים, כמגדל קלפים בעולם כולו, ומי שאירועי 11 לספטמבר התרחשו במשמרת שלך בגמולות בבנק הפועלים, את ממש מכירה התמודדויות בעת מצוקה במשבר כלכלי, וכמי שבאמת מנהלת השקעות, הייתי רוצה לשאול אותך שאלה. האם היית ממליצה למכור מניות בעקבות המלחמה? אז התשובה קצרה היא לא. יש 3 סימני קריאה, ואני גם אסביר. אני מתחברת כאן לדברים שנאמרו על ידי אבי ומיקי קודם, וכמו שאמרת, אני כל חיי בעצם המקצועיים, מנהלת השקעות בסוג של קוקפיט, וראשית במוסדות פיננסיים גדולים, והדבר הנכון ביותר לעשות בעת משבר, זה לעמוד ולהתבונן, ולקרוא את המפה מחדש, ולקחת כמה שבועות של אוויר, ובעיקר ללמוד את המצב מחדש. אני חושבת שמיקי רמז לזה, מה שעושים בגופים מוסדיים, זה עוצרים, ומתחילים לחשב ולעשות אנליזות, איך אולי את תיק ההשקעות בראייה של מספר חודשים קדימה, אפשר לשנות אותו כי הכלכלה מעט משתנה. כי ישנן מניות חברות שירוויחו מהריקאברי או מההתאוששות של השוק, ויש חברות שאולי קצת יסבלו במשבר, לאחר המשבר, בחודשים הראשונים או בשנה וחצי הראשונות, סוגריים תיירות, ועושים את החישובים האלה, ובסופו של דבר מגיעים למסקנות. גם בגופים מוסדיים, בעיקר מגופים מוסדיים, אף החלטה לא מתקבלת מעכשיו לעכשיו. כל ההחלטות, כל אנליזה, זה תהליך של מספר שבועות, אגב, גם ברגיעה וגם ביומיום, וגם אחרי משבר. אני חושבת שהחוכמה היא בגופים מוסדיים מקצועיים זה ידוע, אבל אני חושבת, ואני מאוד שמחה לשמוע ממיקי, שהציבור מתחיל להבין את הנקודה הזאת, כי תמיד אמרנו, וידענו את זה בשוק לאורך השנים, וזה גם מאוד מאוד כאב לנו לראות איך אנשים שמוכרים מהר מאוד, כי נכנסים ללחץ בעת משבר, הם בעצם מפסידים את הכל אחר כך. והם כל כך בהיסטריה, והם כל כך בבעלה, ובוודאות השוק עושה תיקון אחרי. איזה תיקון הוא יעשה? כמה זמן התיקון הזה ייקח? לאף אחד אין את כדור בדולח לדעת, גם לא לגופים מוסדיים, אין לנו שום ידע והבנה מתי הדבר הזה קורה. אני רגע אגיד עוד משהו, אחד, אני חושבת שהוא חשוב כדי להבין. בשנייה שפורצת מלחמה, ובאמת זה אירוע מאוד מאוד מפתיע. אמרת משברים, כן, עברנו את משבר את אסון התאומים. אני יכולה להגיד לך שגמולות, היינו 30 איש, 30 אנשי השקעות, פשוט ישבנו וצפינו. לא מכרנו ולא... צפינו במה שקורה בעולם. אספנו את כל הידיעות, ניסינו לראות, לא הייתה לנו שום הבנה שלוקחים את הכאוס הזה שהיה באותו רגע, שאף אחד לא ידע לאן זה הולך, ועוד מה צפוי לנו אחרי, וזה היה באמת באמת נורא, זה היה באמת אסון. פשוט צפינו. וניסינו להבין קודם כל מה אנחנו רואים, זה לוקח זמן, כמו שאנחנו רואים כרגע במלחמה הנוכחית, זה לוקח זמן להבין ולהקל מה בכלל אנחנו רואים, וכן, יש הרבה אי-ודאות בשטח, שאף אחד לא יודע. ולקח לנו הרבה מאוד שבועות אחרי זה, כל התיקים השתפרו מאוד מטבע הדברים, והשינוי, אם היה, הוא היה באמת בהחלטות מדיניות, שעברו אחר כך לוועדות השקעה, וזה תהליך של גופים מקצועיים. נקודה אחת מאוד מאוד חשובה להגיד, אז למה יורד השוק עם גופים מקצועיים? אם הציבור יושב ובגופים מקצועיים לא מוכרים, אז למה השוק ככה מגיב נורא? אז אני אגיד כאן נקודה שהיא מאוד מאוד חשוב להבין, ואני חושבת שאנשים טיפה מפספסים. בשוק ההון יש הרבה סוגי שחקנים. יש שחקנים שהמטרות שלהם שונות. יש שחקנים שהם שחקני יום. ויש להם חוקים פנימיים שהם מה שנקרא סטופ לוס. אסור להפסיק יותר מ-2%, נניח. 2% באותו יום. הגופים האלה, ברגע שיש איזושהי ירידה של מחירים שהיא מסיבית, אין שיקול דעת מוכרים. אני קוראת לזה תהליך טיפש. הוא לא טיפש בכלל, אבל הוא תהליך
טיפש, כי הוא לא מפעיל שום שיקול דעת. אוטומטי. זה קורה בנוסטרואים של בנקים, זה קורה בנוסטרואים של חברות ביטוח, זה קורה בחברות גידור. אלגו טרייד. זה קורה באלגו. יש החלטות שקודם כל הגופים האלה מיד עושים תיקון, מה שנקרא, ומוכרים ומקטינים את הסיכונים באותו רגע, ויש גופים שהם מסתכלים בראייה קצת יותר ארוכה, ואני חושבת שנגענו בזה פה, הרבה פעמים יש גופים שאפילו עושים תיקון וקונים. למה? כי למשל, גופים מוסדיים, ואני אתן דוגמה, יש החלטות שאומרות הרבה פעמים, מינימום 40% מניות בתיק. מינימום. ואז שוק המניות יורד חזק. נכנס עוד כסף, ואתה יורד מתחת ל-38%. זה שלב שבו גוף מוסדי מחויב לקנות. הוא מחויב להיכנס לשוק ולקנות במחירים האלה. ולכן, אני חושבת, לבחור בגוף מקצועי שעושה עבורך את ההחלטות, זה הדבר הראשון שאם אנחנו עוסקים בחינוך פיננסי, ובאמת, ואני חושבת שזה בנפשם של אנשים בסופו של דבר, התקציב שלהם, הכרית הביטחון שלהם, היכולת שלהם לחיות לאורך זמן בכבוד, לממן לעצמם בריאות. אני חושבת שהדבר החשוב ביותר זה לדעת שבחרתי איש מקצוע, שהוא עובד, שהוא עושר לי, שהוא מייעץ לי, לנשום שנייה, לסמוך עליו, לדבר איתו, לנהל איתו סוג של תהליך, קורים דברים, משתנים דברים, ואני מאוד מתחברת לדברים שמיקי כאן אמר בהציף, ולעשות את הדברים בשום שכל ובשיקול דעת, כי אני לא מכירה החלטה נמהרת, שהיא בסוף השתלמה. ואמרת משבר עולמי, אני ישבתי בקבוצת בנק דיסקונט, שלנו היה את דיסקונט ניו יורק עם ה-MBSים, עם משבר המשכנתאות הסאב פריים, באמת, הכי גדול בעולם, והייתה לנו יחידה שלמה הכי גדולה במערכת הבנקאית בישראל, ובעולם הייתה גם, ובארצות הברית היא נחשבה יחסית גדולה, ואנחנו ישבנו ובדקנו את עצמנו היטב, ולא עשינו. ישבנו, פשוט חיכינו, ובאמת הרבה מהדברים אחר כך תקנו. אני רוצה ברשותך, דורית, להוסיף עוד נקודה לגבי השאלה על מה גורם לירידות. ישנם היום הרבה מאוד משקיעים פסיביים בעולם. עברנו איפשהו ב-2018-2019 את הנקודה שבה יש יותר משקיעים במדדים ובמכשירים פסיביים, במכשירים אקטיביים, והם בכל העולם. וישראל היום היא חלק מה-OECD, חלק מהמבקרים המפותחים, וכשקורה האירוע כזה, המשקיע ההונקורגי או היפני או הסיני או הגרמני שלא באמת מכירים, הם שומעים מלחמה ובוודאי באירוע מחריד, כמו שאנחנו עוברים בימים כאלו, האינסטינקט הראשוני הוא אני מוכר, אני בחוץ, אני לא נכנס למשחק הזה. עצם החזקת המדד שהיא בפועל, החזקה של מניות, של לקרות חוב, של ניירות ערך, גורמת בעצם המחירה שלה גם היא, שנקרא לזרוק סחורה, להפיל סחורה לשוק, יש יותר מוכרים מקונים, יש יותר היצע מביקוש, מה שגורם לירידת מחירים. אותם גופים מוסדיים, אותם מנצלי הזדמנויות, אותם כאלה שמסתכלו על טווחים ארוכים, אותם קרנות פנסיה, בתקופות הללו יודעות, בין אם זה באוטומט, כי אחת לחודש צריך לגרוף סחורה כי יש כסף שנכנס. בצד השני, באמת המחירים היום הם בנקודה בחלקם, אולי נדבר על זה בהמשך, שהם פשוט במחירים שהם הרבה מתחת למחירים ולשווי ההוגן שלהם. והם באמת במחירים שהם מצדיקים בראייה כלכלית קנייה. אז זה עוד אירוע שמשפיע, ולכן באמת ראינו ביום ראשון, בפתיחת המסחר בישראל, ירידות של 6, 7 אפילו, 9% במדד הבנקים, שהתמתנו משמעותית מאז, אבל זה חלק מהאירוע שגרם לרעש הזה. אני עוד רגע אחזור לפעמים עם שאלה על קריאה לדגל הפיננסי, על משקיע כחול לבן, לחשיבות שלנו היום בעולם ההשקעות, אבל מה שאמרת פה דורית, ואבי ציין לפני רגע, שמחצית מתיקי ההשקעות מנוהלים בחו"ל. פה עולה שאלה, האם זה נכון למכור שקלים ולקנות דולרים? אז כל מה אז התשובה היא לא 3 סימני קריאה, אבל יותר סימני קריאה מאשר לגבי המניות, ואני אסביר. מטבע זה ספקולציה. בסדר? יש שחקנים שיודעים להתעסק עם מטבעות, בעיקר שחקני יום, תוך יום, וגם הם, אני ניהלתי את חדרי עסקאות של בנק דיסקונט, שבהם התנהל כל עולם עשיית השוק של מטח. עשיתי את זה במשך 6 שנים. לפני כן לא הכרתי את העולם של מטח, הכרתי את עולם ההשקעות מעולה. ולמדתי דרך העניין הזה, בדרך המשבר העולמי, שלא רק אני לא יודעת, והחברים החכמים שלי לא יודעים לחזות מה יקרה עם דולר, או עם מטבע כלשהו, אלא גם הסוחרי מטח הטובים ביותר בעולם, אין להם מושג מה יקרה עם המטבע
שבוע, שבועיים, 3, 5, שנה, שנתיים קדימה. אפשר לדבר על אפשרות למגמות, אבל זה המקום הכי אי-ודאי שיש בעולם הפיננסי. אני אגיד עוד משהו, דולר הוא לא אפיק השקעה, יש על זה ויכוח בקרב המקצוענים, אבל דולר הוא לא אפיק השקעה. מטבע הוא לא אפיק השקעה. אפיקי השקעות זה מניות, אגרות חוב וכו'. בגופים המוסדיים מנהלים סיכונים, ובתוך זה מנהלים סיכוני מטבע, ובעצם בפיזור המטבעי והפיזור בחול מייצר איזושהי הגנה לפעמים, ולפעמים לא. שזה חלק מהחיים. אם אנחנו רוצים להרוויח, אנחנו גם לוקחים סיכונים, ואמרת 50% בחול, אז אני חושבת שזה נאמר פה. אני חושבת שתהליך פיזור הסיכונים היום בתיקי ההשקעות, ואני משווה את השנים שבהם אני התחלתי דרכי 20, 25 שנה אחורה, 30 שנה אחורה, פיזור הסיכונים היום הוא מאוד רחב, הוא יושב בכל העולם, בכמות אדירה של סקטורים, בהמון מטבעות שונים, חלק מגודרים על ידי הגופים המוסדיים, חלק מחליטים לא לגדר, יש מודלים שבודקים את הסיכונים ואת החשיפות, ולא להיות בעודף בשום מקום, וכמו שנאמר כאן, סיכון ישראל כרגע נראה אולי קצת יותר, יש אפשרויות מאוד גדולות לגופים המוסדיים ולחברות הביטוח, לקבל החלטות ארוכות טווח יותר, האם יש פה מקום לאלוקציה שונה בין מדינות, לאלוקציה שונה בין סקטורים, אבל אלה החלטות שאנשי המקצוע יודעים לעשות אותם בצורה הטובה ביותר. תודה רבה, דורית.